מה שקרה באמת זה מאורע שעד היום אני לא משתחרר ממנו. ב-31 לחודש ביקרתי את הרב באיזשהו סיפור מאוד עצוב שאחותי חלתה במחלה וגילו לה סרטן בריאה. היא עברה טיפולים לא פשוטים, ולפני כחודש בערך ישבתי עם איזה חבר טוב ודיברנו על איזשהו נושא עסקי, ואני לא יודע איך זה קרה, אבל הוא הזכיר איזה רב שהוא מכיר בשם ינוקה, מכונה ינוקה. אני מאוד הסתקרנתי לדעת מי זה הרב הזה, ומיד בערב הגעתי הביתה וחיפשתי ביוטיוב את השם הזה, ינוקה, ופתאום ראיתי אוצר של אינפורמציה, כולל סרטונים, ונכנסתי לאחד הסרטונים שמאוד ריתק אותי, וככה לתוך הלילה ככה שמעתי את ההרצאה שלו וככה נרדמתי איתה. למחרת התקשרתי הוא שהכיר לי אותו, וסיפרתי לו על מה שחוויתי, על ההרצאה ששמעתי, ותוך כדי סיפרתי לו על איזושהי בעיה רפואית שיש לאחותי הבכורה. אחותי חלתה במחלה, בסרטן בריאה, והתייעצתי איתו, אמרתי לו אולי הוא יכול לסדר לי איזושהי פגישה עם הרב, לקבל ברכה. הוא מיד מאוד וסידר לי פגישה עם הרב. אני בכלל לפני הפגישה הייתי מאוד מאוד מרוגש, כי עד אותה נקודת זמן חלפו כמה ימים והצלחתי לצבור אינפורמציה עליו, אינפורמציה שמאוד ריגשה אותי. זה לא איזשהו רב רגיל, הייתי רגיל לשמוע כל מיני רבנים, אבל כששמעתי את הרב הזה, זה היה משהו אחר לגמרי. כמות האינפורמציה שהוא מכיל, זה לא משהו שאני יכול לתאר אותו פה בכמה דקות, פשוט צריך לשמוע אותו. אותי הוא ריגש ברמות בלתי יתואר. האיש הזה בלתי יתואר. הוא סחף אותי למקומות שזה נשאר רק איתי כרגע. ולכן סיפרתי לו את מה שקרה לאחותי, הוא ביקש ממני להעביר לה מספר מסרים. אחד מהם זה להתמקד במספר אבות מזון, 2 לקרוא איזושהי תפילה מהזוהר, ו3 זה להפריד בסיגריות. סיפרתי לאחותי מיד כל החוויה שהייתה לי עם הרב ואת המסרים שהוא העביר לה. העברתי לה את המסר המרכזי, זה התפילה מהזוהר, וביקשתי, ממש דרשתי ממנה שתתמקד במסרים האלה. לפני מספר ימים היא עשתה בדיקה חוזרת כדי לראות מה המצב של הגידול בריאה, ואתמול התבשרנו שפשוט אין גידול. הגידול נעלם כלא היה. כולם היינו מאוד מאוד מרוגשים, שמחים, מאושרים, ברמות כאלה שהייתי חייב להגיע היום 21 לחודש לרב לבשר לו את הבשורה הזאת. כי יש איזושהי תחושה שהוא היה פה איזושהי מעורבות על אנושית. אני לא יודע אם זה על אנושית, אבל יש פה איזושהי מעורבות, לפחות בהרגשה שלי. ולכן הגעתי לפה להודות לו, להודות לשם, על כל מה שחווינו, על הבשורות הטובות האלה. זהו, זה היה ינוקה.